שלום לכולם, קוראים לי דוקטור נהוון ספדי, דוקטור לרפואת שיניים, בוגרת אוניברסיטת תל אביב. השתתפתי בקורס אסתטיקה במכללת AMC לפני חודשיים. סיימתי את הקורס לאחרונה. החלק העיוני כלל הרבה אינדיקציות, אנטומיה, סיכונים וסיבוכים, וכללי זהירות ובטיחות ועוד הרבה נושאים. במהלך הקורס יצא לי לראות ולטפל בעשרות מטופלים. יצא לי גם לראות אותם במפגשי ביקורת, לראות את התוצאות שלי ולשמוע את התגובות של המטופלות, שזה מאוד מחמם את הלב ונותן ביטחון עצמי. אחרי הקורס כבר התחלתי לעבוד, להזריק במרפאה הפרטית שלי. כיף להגיע לכל מפגש הוא אתגר אחר, נושא אחר, שיטות חדשות ופתוחות לטיפול עם חומרים הכי טובים בעולם, עם הרופאים מומחים והכי טובים בתחום. מאוד מרוצה מהקורס, מהתוכן, מהיחס, מהמקצועיות, מהמרצים. מאוד מרוצה מההנהלה של הקורס, מהמענה שאנחנו מקבלים במהלך הקורס ואחרי הקורס. פשוט מרוצה מהכל, ממליצה בחום לכל רופא שמעוניין בתחום.